אז מהי בעצם המשמעות של עבודה תודעתית המיועדת לחיזוק תהליך ההחלמה מסרטן? המשמעות היא שקודם כל להוריד את הדרמה ולהבין שאפשרויות הריפוי הן רחבות הרבה מעבר רק לריפוי הפיזי. דבר נוסף, לקיחת אחריות. לא אשמה ולא שיפוט עצמי. לקיחת אחריות על שחרור דפוסים הרסניים, רגשות מודחקים וקשיים שתקדם אתכם בעשרות מונים אל עבר חיזוק תהליך ההחלמה מסרטן. שמי אורית צין, אני אחות מוסמכת בעלת תואר שני במדעי הבריאות ומאמנת רגשית תודעתית למתמודדי סרטן ומחלימים. בשנים האחרונות עזרתי למאות מתמודדי סרטן לחזק את תהליך ההחלמה שלהם. כתבתי מדריך ובו אני מפרטת את 5 הכלים התודעתיים לחיזוק תהליך ההחלמה מסרטן. מדריך חינמי שמגיע ישירות למייל שלכם. אז מי מכם שרוצה את המדריך מוזמנים להירשם כאן למטה בקישור ולקבל אותו באהבה.